אופס, ושכחתי עוד משהו, להדגיש את החשיבות. מה זה? סליחה, אם אפשר לכבות פלאפונים, זה באמת לא מכובד. מה העניינים? הלו? אני לא יכולה לדבר, אני באמצע כנס. סליחה, אם אפשר לנתק את השיחה הזאת. יואו, איזה בושות לא אתה סביר. עושה. אבל פרופסור נחמן אשל, חכה שנייה, חכה, אין קליטה, יואו, איזה בושות. נו, מה קורה? אבל אמרתי לך שאני בכנס, והפרופסור על הבמה. סליחה. יואו, איזה בושות. אני מה זה סליחה, מצטערת. שומעים אותך ברמקולים. כן, אבל זה דוד בעלי, אני חייבת לענות. אוקיי. סליחה שנייה. יואו, איזה בושות אתה עושה לי. מי את? כל ההנהלה פה, אני עובדת חדשה. סליחה שנייה, סליחה. תגידי, מי את בכלל? הנה, כאן שומעים מעולה. אני כבר אציג את עצמי, אני מה זה מתנצלת, פרופסור אש. אם לא סיימת ויש לך עוד על האנרגיה שבסינרגיה... לא חשוב, זה נראה לי... או אם אתה רוצה להזכיר עוד פעם את פרופסור ורדה שלו, אנחנו מאוד נשמח. זה נראה לי יותר חשוב מה שאת רוצה להגיד לדוד. אז מחיאות כפיים לפרופסור נחמן אש על האנרגיה שבסינרגיה. תודה רבה, תודה, סליחה, באמת. איזה בושות אתה עושה לי, אבל אמרתי לך, אני בכנס, אמרתי לך או לא אמרתי לך? מה, איזה כנס, איזה השקעה, כולם פה, פרופסור משה רווח, רן סער, המנכ"ל, דיברו מרגש באמת, מה זה, רן סער הפעם, קצר, ממוקד, רק משפט אחד לא הבנו עם מילים קשות, חבל, לפי רן סער, אנחנו לא קופה, אנחנו מדינה, זהו, גמרנו. לפי רן סער יש לנו שפה שזר לא יבין, יש לנו מבט בעיניים שזר לא יבין, יש לנו נושאת מטוסים, ויש לנו את אובמה, פרופסור משה רווח, yes we can, אפשר להקים מדינה, גמרנו. אין, אפשר להקים מדינת מכבי. אז אני אגיד לך מה, רן סער, המנכ"ל, הוא ידע שבוקר, הוא ידע שמוקדם, הוא ממש היה לטובתנו. הוא אמר, אני אשאל שאלות ואני גם אענה עליהן. הוא שאל, האם הצלחנו? חד משמעית, כן. למה לשאול אותנו? הוא יודע את התשובות, הוא רואה כל הזמן את הנתונים מול העיניים. האם הצלחנו מספיק? אנחנו היינו עונים לו כן, אבל הוא לא רצה לשמוע את התשובה, אז הוא ענה לעצמו, חד משמעית, לא. עכשיו, אני אגיד לך, הוא גם הסביר למה. הוא אמר, חייבים הבנה של 100% אסטרטגיה. עד שאחרון... תודה רבה. עד שאחרון העובדים לא יבין מה זה 100% אסטרטגיה, אין 100% הצלחה. והוא הסביר כל הדברים החשובים, והדבר הכי חשוב שאני הבנתי, זה שחייבים לחבר את הקשר עם הרופא העצמאי. עכשיו, כרגע היחידה שהבינה את זה 100%, זו דוקטור גלית קאופמן, שהבינה את האסטרטגיה והלכה להתחתן עם רופא עצמאי. היא הבינה שחייבים סינרגיה בבית. עכשיו, עד שרן סער לא יראה שכל אחות פה, כל דיאטנית, כל קלינאית, לא התחתנה באופן יזום עם רופא עצמאי, אין 100% הצלחה מבחינתו, גמרנו. אתה מבין מה זה רוח מכבי? זה עד הבית מגיע, עד הבית. בסדר, גיא זוארץ, המנחה המהמם שלנו, הוא לא מכיר את הבית שלנו, אתה מבין? הוא עלה לבמה ואמר, אני לא אדבר הרבה, הזמן טס. כשאתה גיא זוארץ ואתה חיים יעל בר זוהר, הזמן טס, דוד. אם הוא היה מכיר אותך, הוא היה יודע שהזמן עוצר מלכת, הוא לא זז הזמן. בסדר, אני מקשיבה לפרופסור אש, הוא אמר, תשימו את האגו בצד, תסתכלו לצדדים, תראו את מי אפשר לשתף, ממי אתה מושפע. אני מסתכלת, דוד, אני לא רואה כלום, אין, אי אפשר לשתף אותך, אני לא מושפעת ממך, אז אני במכבי. פה לפחות אני מרגישה את עצמי, דוד. פרופסור אש גם דיבר מדהים, חבל על הזמן, דיבר, קודם כל, אתה רואה שהוא מבין אותנו, הוא אמר כל מה שאנחנו עושים בשביל המטופל, שדרך אגב, מבחינת רן סער, הוא כבר לא יודע איך לקרוא לו, הוא קרא לו לקוח, מטופל, פציינט, אבא, הכל, זה אין. ראית כבר אין זמן איכות עם הבעל והילדים, לא, זמן איכות עם הרופא והמטופל, זה הזמן איכות שנשאר לנו בחיים. אז לא, אז פרופסור נחמן אש אמר, כל מה שאנחנו עושים למען המטופלים. היום ישבנו פה בחוץ, אכלנו גרנולה, זה היה למען המטופלים. אספנו שקיות עם 400 מתנות, זה היה למען המטופלים, עשינו את זה. הכל, וגמרנו, יש עתיד חדש במכבי, דוד. נגמרו היום לפי פרופסור נחמן אש, שהמטופל לא מרגיש טוב ופונה אלינו. לא, אנחנו נפנה אליו כשהוא מרגיש מעולה.
מכבי, אנחנו נמנע לו את המחלה, אתה מבין? יושבים אנשים תמימים בבית, מבסוטים ממכבי, ראו אותם גם בסרט, מרגישים טוב, לא, אנחנו נתקשר אליהם ונודיע להם שהם חולים, ואם הם לא חולים עכשיו הם יהיו חולים. ואם ימשיכו לתת לפרופסור ורדה שלו עוד 7 מיליון דולר, הם יהיו חולים מאוד גם. כי פרופסור ורדה שלו היא כבר... אבל בסדר, אני מבינה, אנחנו רוצים בריאות שלמה, אבל הוא עוד שלם, הוא עוד אין לו כלום. לא, אז טרום סכרת, אתה תודיע לו שיש לו סכרת. אין לו עכשיו, אבל תהיה לו. מעי הגס, עשה את כל מה שצריך. לא, יש קולנסקור. אנחנו נגיד לך מה הסיכוי שיהיה לך. אתה מבין? זה מכבי, דוד, זה מכבי. אבל בסדר, אבל אנחנו, לא חסר לנו עבודה, דוד, לא חסר לנו עבודה, אנחנו לא עומדים בעומסים, ודיבר פרופסור נחמן אש על כל החוסרים, יש לנו גם חוסרים בכוח אדם, לא רק לנו, הוא הראה 100 פרחי סיעוד יש, כי זה מכבי, אבל עוד מעט תשארו רק הפרחים, סיעוד לא יהיה, כנס הבא, רק הם יהיו פה, אין! כי האחות יוצאת לחופשת לידה, אין מחליפה, יוצאת לפנסיה, אין מחליפה, יוצאת לשירותים, לחילוף חומרים, אין מחליפה. זה קשה, דוד, זה קשה. ומקשיבים לנו במכבי, אין מה להגיד. יש את התחושה של המשפחה, אתה בא, מתלונן, אומר, יש חוסר בכוח אדם. אנחנו אומרים לנו, אתם צודקים, תגישו בקשה לוועדת כוח אדם. אתם אומרים, יופי, מצוין. מתי הוועדה? השנה אין. אבל תגישו, תשתפו, תגידו מה אתם מרגישים. עכשיו, לא מספיק אנחנו מודיעים לחולה ופונים אליו ביוזמתנו וזה, אנחנו גם רוצים לשתף אותו לפי נחמן אש, אנחנו רוצים שהוא יהיה שותף פעיל. אז אם אנחנו רואים שסוף שנה והוא עוד לא במדדים, אנחנו מתקשרים ללקוחה הביתה. יש לך משקל בבית? בבקשה תעלי, תגידי לי כמה את שוקלת, בבקשה. שהיא תהיה שותפה פעילה. עכשיו, איזה אישה עולה מיוזמתה למשקל ומספרת לך גם את האמת, כמה היא שוקלת? אז כל המדדים שיש לנו, תוסיף 5 קילו, כי היא אמרה לך 5 קילו פחות. עכשיו, זה לא נגמר בזה, אתה רואה שהיא משתפת פעולה, היא שותפה פעילה. אז אתה אומר לה, יופי ממי, עכשיו תקשי לארגז כלים של בעלך, תביאי גם את המטר, בואי תמדדי לך גם גובה. תגידי לי כמה, בבקשה, מה הגובה שלה? חייבת אותך ב-HBA, חייבת אותך. אז מה היא אומרת? לא, היא אומרת לי, אני כבר בת 60, מדדו אותי בצבא, אני יודעת את הגובה שלי. את בת 60, ממי, את התכווצת מאז, רק אנחנו, אנשי מכבי, בצמיחה מתמדת ובגדילה. רוב האנשים הנורמליים מתכווצים עם הזמן. אתה מבין, דוד? אבל אנחנו לא יכולים. אז בגלל זה יש לנו עכשיו את האנרגיה שבסינרגיה. זה לא סתם שפרופסור נחמן אש הוא האיש שמוביל את זה. הוא תמיד רוצה שלום, הוא תמיד אומר לנו, אל תילחמו, חייבים לעבוד בשיתוף פעולה האגף והסיעוד, כי זה ידוע שהאחיות והקלינאיות והדיאטניות הם כולם טובות בשיתוף פעולה, והרופאים בפעילות שוטפת, זה ידוע, זה ככה זה. אין, אבל אנחנו החטיבה, אנחנו האנרגיה שבסינרגיה. דוקטור יצחק אבנד, ראש אגף רפואה, הוא הסינרגיה, ודוקטור קאופמן, ראש אגף סיעוד, היא האנרגיה, וזה האנרגיה שבסינרגיה. דוד, דוקטור גלית קאופמן היא לא רוח מכבי, היא הוריקן מכבי. תשאל את גיא זוארץ, אם היא הייתה בהישרדות, היא הייתה שבט הוריקן לבד, היא בעצמה, כל השבט, היא. 3 שנים מפה היא הפכה את המחלקה לאגף, בגלל זה כולם חושבים שכל התקנים הלכו לסיעוד, אבל זה לא נכון. זה פשוט 14 תקנים על עקבים שעושים רעש כמו 400. אבל זה רוח מכבי, דוד. זה הדוגמה האישית, זה מתחיל בראש וזה הולך מהראש והלאה. רן סער עכשיו נתן דוגמה אישית והיה 3 ימים ראש מחוז דרום כדי לחזק אותם, כדי לתמוך בהם. הנה הם כאן. וגם כדי להתעדכן בשמועות את מי הולכים למנות, כי זה ידוע שבמכבי השמועות יותר חזקות מהמציאות. הוא רצה לדעת אם הוא מתואם עם השמועות. הוא היה חייב לדעת מה קורה במסדרונות, לא הייתה לו ברירה, ירד למחוז דרום. אין.
ופרופסור נחמן אש הוא לא דוגמה אישית, תמיד צנוע, שקט, באמת מנהיג שקט. ב7 בבוקר כבר יש אצלו פגישות עבודה, ב8 בערב הוא עדיין בעבודה, יושב בחושך בלי מזגן, ובאמצע הלילה הוא שולח לנו מייל שאסור לעבוד יותר מ-12 שעות. אתה מבין? גם לנו, אין יותר לעבוד יותר מ-12 שעות. אחרי 12 שעות מעבירים כרטיס ויוצאים, וחוזרים. אין ברירה. אם אתה רוצה לעמוד בכל המשימות, אתה צריך לחזור. דוד, יש לנו יחידה לניהול משימות מצפן, אחרת אתה מאבד את הצפון בכל הפרויקטים. יש לך פרויקט אב, פרויקט מנכ"ל, פרויקט מחוזי במימון הנהלה, פרויקט מחוזי בניהול עצמי, כי אין שעות נוספות, אז מממנים את זה, הכל. ויש לך גם את איריס לייסטרדוף ממשרד הבריאות, זה השם? זה לא משנה, פרופסור נחמן אש, שהיא מגיעה, היא משרד הבריאות. אין לנו בעיה עם ביקורת בונה, דוד. יש לנו בעיה עם זה שהיא רוצה שנבנה את כל הסניף מחדש, זה הבעיה שלנו. אתה מבין? אנחנו מסיעים אותה, אנחנו מאכילים אותה, והיא מאכילה אותנו במשימות סתם, כאילו חסר לנו משימות. סתם, נגיד למשל, לשים שלטים ברוסית ברהט, נגיד, בשביל הנגשה תרבותית. או נגיד היא רוצה שכל המרפאה תזהה דיכאון אחרי לידה, ולא רק, בסדר דוד, אבל אחר כך מתפלאים למה אנחנו כל המרפאה בדיכאון לפני לידה, אחרי לידה, בלי קשר ללידה. דוד, אנחנו כל הצוות מחוברים לזונדה וקטטר, אין לנו זמן ללכת לאכול. סתם אתה חושב אנחנו קובעים ישיבות יותר מ3 שעות? כי יותר מ3 שעות מקבלים 10 שקלים לבן אדם לאוכל. 1.5 שעה אתה לא מקבל כלום. ואתה חושב שיש לנו זמן לבזבז על ישיבות 3 שעות? אנחנו מפחדים ללכת לשירותים, אנחנו מעדיפים לעשות בכוסית שתן, אתה שנייה מעיף את המבט מתוכנת מבט, אתה מקבל פתאום מייל, לא אישרו לך את התקציב למשימה 2697. ואתה כבר במשימה 4783, מי זוכר בכלל מה זה משימה 279? אתה חייב לרענן את הזיכרון, כי כל הזמן מרעננים את האסטרטגיה, מרעננים. אתה עוד לא סיימת את אסטרטגיה 2015, אתה כבר מתכנן את 2017 ו-2016, מה? מי עושה אותה? מי? אין לנו אוויר, דוד, אנחנו חייבים לנשום, אנחנו... תבדוק לנו סיטואציה פה, לכולם על 70, אין! אז בגלל זה כל אחד עושה 10 תפקידים בנוסף על תפקידו. אתה שולח מייל ל4 אנשים שונים, אתה כבר לא יודע מי זה מי. לטיפולך, זה חוזר אליך, לטיפולך. איך זה חזר אליי בסוף? איך? אין, דוד, ואנחנו עושים את זה באהבה, עזוב אותנו. הלקוחות שלנו כבר צריכים מזכירה ב50% משרה. כל היום אנחנו מטרידים אותם בטלפון. בואי לממוגרפיה, בואי לקבוצת דיאטה, בואי לבדיקת עיניים, מזל טוב, את בת 75, רק בואי. תראה, גיא זוארץ רצה לשמח את הקהל, אמר להם, אני חלק ממכבי. אפשר לגייס אותו, מה זה שווה שהוא במכבי? לא, אנחנו רוצים כאלה שהם לא... אתה חושב שאכלתי משהו בחוץ? כלום, רק רדפתי אחרי המלצרים. לראות מי... למה אתה חושב אני קובעת 3 פעמים בשבוע תור במספרה? כמה אפשר ליישר את הפוני? כמה? אני פשוט חייבת את הקו בגיוס. אנחנו לא מפסיקים לגייס, דוד, אנחנו הקופה היחידה, 13,000 מצטרפים השנה. הם יודעים מה טוב, אבל זה גם בגלל העבודה שלנו, של הגיוסים. אגף רפואה מסכנים בניחום אבלים הם מגייסים. הם משתתפים בצערך, ואם אתה לא במכבי, הם ממש משתתפים בצערך. ונשאר לך 2 ברירות, או להצטרף למנוח או להצטרף למכבי. גמרנו, אם לא עוזבים אותך. אתה מבין? עכשיו, מה זה לגייס בן אדם? זה לא נתת את השם שלו וזהו, שגר ושכח. לא, אתה צריך להביא גם את התעודת זהות שלו. עכשיו, תוציא מבן אדם תעודת זהות, זה ממש פעולה פולשנית, הוא לא נותן. ומהרגע שהוא יצטרף, זהו, אתה מכבי מבחינתו. גמרנו. הוא צריך תור, טופס 17, הוא לא מתקשר למזכירה, הוא מתקשר אליך. ומזכירות מסכנות, כל מזכירה היא גם טכנאית מחשבים, גם טכנאית מזגנים, גם בייביסיטר, לפעמים היא גם החולה בעצמו, כי זה מכבי, זה שירות מעל ומעבר, היא עומדת בתור במקומו לחכות למרשם רופא, כי הוא לא בא לחכות,
אז אחר כך מתפלאים למה היא לא עונה לטלפון, היא שכחה שהיא המזכירה בכלל, דוד. למה התקשרת בכלל? תביא לי אותה. סממית, מה הבעיה? תביא לי את אבא. דוד, הילדה רעבה. כן, פעם ב-24 שעות היא אמורה לאכול משהו. לא, אני חוזרת מאוחר, כי יש עוד יום מלא הפתעות, מלא הרצאות, מלא... כן, כן. לא, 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 תשתדל להיות ישן כשאני מגיעה. דוד, yes you can, yes you can. לא שמעת את פרופסור רווח? הגמגום שלך זה בסוף הגמגום של כולנו. טוב, טוב, דוד. אז יאללה. ביי, ביי. ביי, להתראות, להתראות. יואו, מה זה סליחה? אני מה זה מתנצלת? פרופסור שמר, לא ראיתי שגם אתה פה, לכבוד הוא לי. אני ממש מתנצלת, אני לא יודעת אם כולם מכירים אותי, אני באמת יחסית חדשה בחטיבת הבריאות. אני באמת מקווה שאני אצליח להתמודד עם האנרגיה שבסינרגיה. ניסיתי עם דוקטור יצחק אבנט, בחיי שניסיתי, הוא רק מדבר בשפה כל כך גבוהה, שגם אם אתה רוצה להיות יותר בסינרגיה, אתה לא מבין מה הוא אומר, אבל אני אצליח בסוף, אני אצליח. ואני אציג את עצמי למי שמכיר, קוראים לי עממית. סבתא שלי קראו עמה, כל אחד והמזל שלו. אבל באמת אני מתרגשת להיות בכנס הראשון הזה שלנו, אני חושבת שמגיע לנו את היום המקסים הזה, אני מורידה את הכובע בפני כל אחד ואחת שיושבים פה, ואני בטוחה שאנחנו נמשיך להצעיד את מכבי להצלחות גדולות, לרפואות גדולות, ולחולים שלא יודעים שהם חולים, שהם בריאים, אבל שאנחנו נטפל בהם עוד לפני, והמון המון הצלחה לפרופסור שלו וה$7 מיליון, לעוד המון חדשנות ופתרונות יצירתיים. תודה וסליחה, באמת סליחה על ההפרעה.